מה אתה יכול להביא עכשיו לוט בזריז, אחי? זה טים שלם. יאללה, אני איתך. מי לא סימן את הבאונטי? או? אני על הגג הגבוה פה. כמה אנשים! Objective is to eliminate the bounty target. Enemy UAV overhead. תקשיבו, יאללה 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 יאללה. יש פה הרבה אוכל. אחד דאון. הוא שבור שילד זה שער עליך. אחד פה, כן. על הכנף, שילד שבור. אני לוקח פה את הבאונטי. לוקח מנישן. אני חייב שילדים. מה זה אחד עליי? יואו. הנה הצנחן נחת פה מאחוריך. איפה נחת הצנחן? מת, מת. זהו. עוד אחד עליי, מה? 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 איי, בא לי בקע, בן של זונה. בן זונה והוא לבד עוד, אה? בן של זונה, אחי. יאללה, יאללה, בואו לבונטי. תנחן. הופה, באונטי על באונטי, בני שרמוטות, בואו לפה. בואו אל! הורידו לודות. הורידו לודות. וצנחן פה. על האנטנה. פיל שבור. וואי, הוא בלי חיים. דאון, דאון, דאון. וואו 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 עליי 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 זה הבאונטי שלי, הבת זונה הזאת. לא לא, הוא מהצד ירד. וואו, מה זה היה? תואר ימינה שלך חד פה מהכיוון הזה משהו. מה זה היה? Never mind that. מישהו ירד לי. הנה פה. Target right here. אחד דאון. בלי שילדים, הם מקרף. באמת? יש שם עוד אחד. למה הבאונטי הזה כזה קרוב אליי, אחי? אחד בדאון. עוד אחד אחרון פה. Enemies here. Copy that. הוא מרפא אותו, מרפא אותו. פה? במטוס, בקנה של המטוס. נדאון עוד פעם. נתן עוד אחד. פה? עליי, עליי. הוא גמור שם. לך פה? עליי, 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 שתיים, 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 שתיים! רון, תבוא אליי, רון, תבוא אליי. אמן, אני מת. איזה בוט, איזה בוט, איזה בוט. יש לך שילדים? יש פה שילדבוקס. זרוק לי אחד אבל לפני שאתה לוקח. מה? Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. מישהו אחורה, יש סיפור סיפור. Or capture the objective. נוסע, נוסע.
שילד כחול. ברח, מולה. אה, זה מה שהוא אמר? וואי, יש פה מלא שילדים, סתם הורדתי, תראה. טקטיקל שילד. טאר, מה איתך? עלתים עליי פה. מה זה, UAV? UAV? יש פה גרב. וואו. בובה. טוב, יש פה קרוב למעלה. על הוונדר, על הוונדר. מישהו שתנח? I'm going. זה פה, מעט. Right there! Enemy! בדאון, בדאון, בדאון. עוד אחד חבר שלו באבן. באבן פה. הוא נש. היה. מישהו יכול להביא לודאוט בדרך? קיבל כדור? גם קיבל כדור. וואו, איזה גראו. שואה. מה, הוא יצא? מה? הוא יצא. אין מצב, אחי. הוא יצא, מה, אין מצב, אחי. נעלם. מה, מפגר? יצא. זה שירינו עליו פה. הביאו לי קצת כסף, אני אקנה מיונישן בוקס רגע, אני חייב כדורים. פה. הביאו חבילת ארמורים. ארמורים? תקחו עם מיונישן. קחו את הכסף שנשאר מי שצריך. תביא לך סלף. מיכאל. אין את UAV אחד עליי? יש לי גם UAV עליי. קחו כסף אם אין לכם כלום. שבו להם הכל, יאללה. אני עם גוס כבר. אני מניח לי לקחת תכלס, אבל... לא, אני הרמתי להם איזה M4 טוב, אחי, מאיזה מהרצפה, ממישהו. תרימו איזה באונטי בדרך. אין ספק. קאטי פה. פסוק! ראי, תרים הוא UAV אחד לאוויר? אני מפעיל, אני מפעיל אני. אני אוסף אתכם, תכוננו. Vendor mark. I'll take the stick. Fuck you, bitch! Nice. Yeah, I got killed, though. I got killed, though. John! He's here, it seems, in the house, right? Repositioning. What's the direction? שמנו כיוון באמת משהו. תודה רבה לך שונסון, יא מלך. נראה לי כיוון הזה.
אין פה מישהו בתוך הבית הזה? קח UAV להגיע. UAV entering the AO. זה הצנחן כנראה, לא? Relocating. וואלה, איזה משחק אחי, כאילו אין אנשים. כסף על הוונדר. בוא לכיוון הבאונטי, יאללה. הייתי הביא עליי. מתי תורי? מה, בן זונה נפלתי פה? לא, ראיתי אותו בדיוק. איך להרוג אותו בכל מקרה, מה? בואו נדע איפה גרים אנחנו, אנחנו שמרנו אותה. הנה, על הגג נראה לי. מה דוקו לא לבד אבל, כבר, הנה על הגג. קפץ. יש פה אנשים, יש פה אנשים איתו. לא לבד, לא לבד. וואי, קיבלתי סנייפר מאחורה. יפה. כיוון נורס ווסט. אחד פה דאון מת. הנה, קלטתי את הסנייפר. אתה מת עכשיו אנחנו פול, שלא זונת. מת. וואו. ואתה יורה. איך הוא לא מת? פה, פה, פה. הוא נגיע, בן של זונה. אני אטפל בו, בן של זונה. אתם פלנטינג צ'ארג'? איך הוא לא מת? הם פה שתיים, אחי. הם פרו יפה, אחד פה ואחד מעליך. בן מת. עוד אחד בדאר. תעלה כבר, תעלה! טוב מאוד. היי, I got an aid station. קח כסף? מה, הבאת אותי, בואי נה. איך נרים אותו? Gas is closing in, relocating the safe zone. למה בן אדם? איפה? הוא ברח, לא רואים אותו. בוא נלך להריג, תביא כסף, איפה הוונדר? אה, יש פה וונדר. הנה, פה יש גם וונדר מומון, כן. וונדר פה, אם אתה צריך לבוא, never mind that. היו פה אנשים, כן? אה, זה אנשים שעושים רקונים בטח. הנה, נסוק נחת. נחת ללודאוט. יש פה שתי לודאוטים. הנה, 18 מטר. מה, דעתך? פה, פה, בפנים, בתוך הבית. אה, ראיתי אותו. דאון. מה, זה אתם? לא. למעלה בטח, כן. יאללה, תרימו אותו. אוי, אין פה פולה! גאבו! דאון. טיימאט הוא נכנס לרדפלמנט. מה, יורים עליי. אנימי UAV, אוברהד. קח כסף. עליך? מת, מת. בוא תרים אותו כבר. רגע, רגע. איפה הנשקים שלכם? מה, בדיוק מאחורי הרכב. איפה מתתי? פה. וואי, סנייפר, סנייפר למעלה, איי, איי. אנשים פה קרוב אלינו. יש שראיתי פה קרוב.
soldier incoming. נוחת פה מישהו? איפה? הנה הוא. מה? זה היה בראש שלו. מרק דה טארגט. וואי, איזה גניבה. Enemy UAV overhead. מה עם מלא מעלה? Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. בזוקה. הראיתי לך מאיפה נראה לי. כן, מהגג הלבן. ראיתי מה פה אותו. מה? פגעתי בו פעמיים, אני אומר לך. כלום. עוד 240 מטר. איפה? הנה בן אדם פה. אנשים פה. סימון שלך, סגור. אנשים עלינו. סנייפר בחלון גם. אחד כמעט דאון. כמעט דאון שם, נו. עוד אחד מאחורה. Enemy UAV overhead. Heading this way. טוב, טיפלת בהם פה למטה? יש פה איזה שתיים מתים, אבל נראה לי שהם נלחמו פה בעוד סקוואד. לא, אני נלחמתי פה עם מישהו. עם איזה שתיים. הוא על הבית שלי, הוא נכנס לבית שלי. נכנס לבית שלך, אני גאה. על הגג, על הגג, על הגג. טוב, על הגג, בוא. יש שם על הגג הכחול שמזיין אותך. תעזור לי, אני תקוע. Slinging a stunner! Planting charge! Get out of the way! Where is Stan? Come here, let's go. Spare cash over here. So, what are you doing? אני דפרתי פה איזה שלישייה. מה זה? הבאונטי באג, אחי. צריך למצוא קצת לוט. הופה, יש לנו כסף להחזיר אותו, תביא כסף. פה אחור, ארון. בואו, למה אתם לא באים אליי? טוב, אני בא אליך, אני בא אליך. יש פה ונדר כבר. לא משנה, אני בוא בוא. וואו, לא שמתי לב שאתה שמה בכלל. כן, אני פה... עוד 15 דקות. ניקית שם שלושה? כן. הבנתי. עכשיו יש פה עולים לבית פה. אלי, איזה בית עולים? קח. פה, פה. רילוקייטינג. אני עולה לגג פה אז. למרות שזה הכי שקוף לעלות לבית הזה אחרי שהם אחים פה. יש לי מישן בוקס. בטוח שיש פה אנשים? כן, ראיתי עכשיו מישהו רץ. הנה 49 מטר. תוך הבית פה, בוא נפרוץ אותו. בוא בוא. 39, 2 אנשים. ברור שלא יהיה גוסטים שם, כן. אתה אומר אותו למעלה? הנה הם פה, הם פה. יהיה לכם. בל סטן. דאון, I'm dead. עוד אחד, עוד אחד. יופי, רואים אותי? תודה. תרים, תרים. וייפ, וייפ, חבר'ה, מה יש לכם? נראה לי ששמע שלא עושה את זה, תקוף. איזה מזל, הם שמו פה את הפרופי הזה. הייתי מפוצץ להם את המוח. וואי, אנחנו דווקא טוב בזון. יש שם לוט. תקשיבו, היה על הבניין פה. אתה צריך לוט לסער.
וואלה, אני סבבה, כאילו, אין לי... יש לי תחמושת עם תחמושת. קופסת תחמושת. לא, האמת שאני סבבה עם תחמושת, תרמתי. וואלה, אני חייב... הופה, מישהו צונח שם. לאודאוט האמת. אני חייב גם לאודאוט, אני בכלום, כאילו. ברום. הנה צנחן. יואו, שבור! אין, אין, ברח, די! בסלע, בסלע פה. תארו מהבק, תארו מהבק. אוקיי, אני מסתכל פה. פעם אתה בפלש, פעם אתה בק. Enemy UAV overhead! קיצור, אני לא גוסט ואין לי... גם אני אותו דבר. מי אנשים פה? חזרו לאיפה שהיינו. הייתי כמה. סנייפר מלמעלה פה. אחד בדאון פה, אמרת? גדול, יאללה בוא בוא נתקדם. בוא אני... איפה אתה מסיום של הדאון? פה פה פה. שתיים בדאון שם. יאללה, אני רוצה לתת להם... אין איזה אלפרייק משהו? יש לי, אני... אבל בלמטה. קיבלתי קיל על זה, עליהם. מישהו אחר, פינש אותה. הופה, יורים מאחורה. כמה מאחורה? סימון. אמרון, אני בא איתך. הנה, הם רבים שם, יש שם מוטים. טים אחד בבית הזה מאחורה. וואי, איזה לג. צריכים להיכנס לזון, אני סוגר אותו. בגעתי בו, בגעתי בו, רון, תאם אותו. אני סוגר אותו. וואי, הוא גמור, אחי. אחד בדאון. אחד בדאון. עוד אחד. הוא הרים אותו. בדאון. פה פה פה, הם כולם פה, רון. צ'יל צ'אבור. עשו לי אמבוש. אוי, פה עליי. איך חסמת עליי מרסטרק לפני זה, אה? כולם מה יש שבות, רק כאן... אני רואה, יד, יד. רון, קרב אליי. אני חייב של... בוא אליי כבר. Enemy UAV overhead. Get inside the safe zone, now. מרים את עצמו, מרים את עצמו. הוא מרים את עצמו, יש לו סלף. יש לך סיפור גם. הנה, הוא הרים את עצמו. טוב, עדיין. טוב מאוד. כל זה ואין להם שילדים, נו, באמת. חבר'ה, אנחנו נגד שלוש. אנחנו נגד שלוש. תנו לי שילדים, דחוף. אני גם בלי כלום, בוא לסור, אני בלי כסף. יש לכם ונדר, מצטער. אתה יכול לקנות אותי, אבל גם. מה, עדיף שילדים או לקנות אותי? לקנות אותו, קח, קח כסף. קח כסף, שתי שילדים. לא מספיק, לא מספיק, איפה אתה רון? רון! תוריד כסף, תוריד כסף! תנו לי שילדים, שתיים, משהו, אחד. אין עליי, אין עליי. פשוט תהיה באחורה, תהיה יותר מאחורה אתה, אחי. מה, אני בעד לך. בסדר, אנחנו ארבע עם שלוש, אחי. הנה, הם פה. סמן, סמן. heading this way and any clue and that is a nice ah אחד הרגתי אה אותו מקום שאני אוי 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 אותו אחד הוא שבור הוא שבור איפה איפה נו איזה טעות זה בלי שיפים יואו הם בלי שילדים לבעיה. הם גם בלי שילדים. אני בא אליך. איפה הוא האחרון אחי? פה איפשהו. הנה הוא. הנה הוא פה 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 פה. אתה עדיין הוא שם שילד אחד.
finish. אתה רואה למה צריך להחזיר אותו? יאללה, ג'י ג'י. כי עדיף שתהיה בפלוס אחד מאשר עם שילדים.